View from a balcony, pulling the blue lawn chairs next to the ice chest of 2 grams of the blood that we just blew. Now I'm getting blown by a bitch who I don't know her name. Gold chain hanging, got a few in the room, but I don't wear them out. Only grab them in the house, cause I shine so bright that I wanna blind you. Who New York snow, but them know that that's all my best truth. זאת הג'וליה שלי, זה ג'וליה של חבר. רועי מימון? הוא לא רוצה שיעור, אתה בסדר, ראיתם לא קרה כלום, הוא לא רוצה לדבר. זאת 2018 מילאנו ספציאלה, זאת 2021 ולוצ'ה. שתיהן הנאה אחורית. שתיהן הנאה אחורית. ב-2020 הוולוצ'ה כבר הנאות אחוריות, ו-200 סמוך סוס זה שווה, זה ממש... 2018 הרמת גימור הזאת ולוצ'ה הבחירה יותר, הגיעה רק ב-4x4. זאת הייתה הנאה אחורית, למרות שהגרסה הלא בחירה. הבחירה כן הייתה 4x4, בגלל זה הוא בחר להביא איתה מילאנו. בחרתי לרדת קצת ברמה, בשביל הנאה אחורית, קרבתי כמה תוספות, לא משהו רציני, בסוף מעניין אותי הנהיגה. בגדול האוטו שלי הוא פילטר פתוח, סטייג' 1, אצל דני מקס טיונינג. האוטו של רועי סטוק, 280 כוח סוס, דוד אחורי. זה אותו מנוע, למרות שזה 200 כוח סוס וזה 280, זה אותו מנוע. אלומיניום, דלתות אלומיניום. כמה אוטו שוקל? שוקלות טון 430 קילו, שזה שהמתחרות שוקלות, המתחרה זה סדרה 3, לא 1, והיא שוקלת 200 קילו יותר, שזה משמעותי. טון 600, טון 700 תלוי במנוע. זה ממש כבד וזה עושה הבדל בתחושות של הנהיגה. אלפא פה השקיעו מלא כסף בפיתוח של המכוניות האלה, לא יודע איך הם בכלל מרוויחים על המכוניות האלה עם כל החומרים העיקריים. יש לנו דריי שפט מלא קרבון. בואו תראו אותה בפנים, כאילו, מי שאומר סדרה 3. זאת הרמת גימור הבחירה, כל פאור אדום בפנים. הגה ספורט, עם השיפטרים הידועים של אלפה רומאו, שעשו להם שם מאוד טוב בעולם. בורר מצבי נהיגה, גיר ZF8, כל אור. כן, כל אור, הכל עובד מדהים. בדגם הזה יש חימום למושבים ולהגה. באוטו הזה, הבעלים דניאל החליף את הבורר מצבי נהיגה, שהוא יוכל לבטל את הבקרות. באלפה רומאו אי אפשר לבטל בקרות מהחברה, שזה אחד הדברים המבאסים שיש באוטו. כן, הם עשו את כל הדברים הטובים האלה ולא נותנים לך לבטל בקרות. אבל דניאל עשה עבודה, שיעורי בית, וגילה שאם הוא מביא את הבורר מצבי נהיגה של הטילטן, מקורי של אלפה, עם המצב רייס, זה מבטל לו בקרות. מה שאין בזאתי, כן. כדי לבטל בקרות בלי הבורר נהיגה, צריך לנתק את המצבר ולהחזיר אותו. כן, יש תהליך קטן, מי שרוצה יכול להסביר על זה פעם אחרת. בגדול, הג'אנטים אצלי מגיעים 18, אצל רועי מגיעים 19, אצל רועי הברקס... החישוקי טלפון הידועים של אלפה רומאו. כן, הפס הזה שדומה לזה של הסוס. אצל רועי זה מגיע אדום מהחברה, אצלי אני צבעתי אותם לאדום, לא עשיתי עבודה כל כך טובה. זה אותו צבע? גם זה וגם הטילטן ירוק אותו צבע. כן, הכל אותו צבע. אבל גדול האוטו עצמו די דומה, אין הבדל בחוץ. יש לנו כמעט את אותו צבע, אצל רועי בגלל שהוא ולוט שיש לו חבילת השחרה, יש לו ניקלים שחרים. שימו לב כאן הכל שחור, כל זה, מה שאצלו זה ניקל. עוד הבדל שמגיע בבלוט שאומנם זה אותו אוטו, אתה מקבל דיפיוזר הרבה יותר דיפיוזר אגרסיבי עם שני יציאות, פה יש לנו יציאה אחת. ודיפיוזר קצת מעפן אם להיות אמיתי, רעס על זה, הוא מנסה להחליף אותו. אני לבדוק איך אני יכול להחליף אותו. שתי המכוניות נשמעות, אין להם הרבה סאונד. המנוע הוא לא המנוע הכי מיוחד, אבל הוא עושה עבודה ממש טובה. לזאת יש צנרת בבנייה אישית מההתחלה עד הסוף. לא, יש לו דוד אחורי בנייה אישית. דוד אחורי בנייה אישית? כן. בואי תן גז, נשמע להם אותה. וזה עם סופט לימיטר, חברים, זה עם סופט לימיטר. כמובן שבנסיעה בלי סופט לימיטר ושהמנוע באמת גודש, היא נשמעת הרבה יותר חזק, תכף נשמיע לכם אותה. פה אין את זה, גם פה יש סופט לימיטר. כן, גם אצלי יש סופט לימיטר. הסמלים אצל רועי מגיעים גם בשחור, אצלי הם הגיעו בניקל, הורדתי אותם. עשיתי כזה בדג' שלילית. מחלתי פשוט, הורדתי את הסמלים, אין מה לדבר על זה יותר מדי. יש לך מצלמה קדימה אצלך? לא? ואחורה? יש מצלמה רוורס אחורה וחיישנים 360 על האוטו. פה יש חיישנים אחורה. רק אחורה, כן. אין יותר מדי מה... צמיגים מקדימה. 225, מאחורה 255, שם אותו דבר. שם אותו דבר. רק שהג'אנט הוא יותר גדול, הוא 19 פה 18. באלפא, אפילו שיש לך 200 כוח סוס, אין לך צמיג 255 קילו, יש לך V8, 6.2. כאילו זה צמיגים ששמים בקמרו V8. אז שני הרכבים האלה עכשיו, זה עם סטייג' וזאת מהחברה, בערך אותו כוח. הם אותו כוח, כן. אני אמור להיות
פיזית אני אומר קצת יותר חזק מהיסטוריה שלי ושל רוי, אפילו שלחצנו רוי ניצח אותי. עכשיו נבדוק את זה עוד פעם, עשיתי עדכון לתוכנה. תסביר להם למה. התוכנה לא עבדה טוב, בגלל שהמזג אוויר קר, האוטו היה גודש יותר חזק ממה שהוא אמור לגדוש, זה הפעיל מגננה של המנוע, והמנוע פשוט, למרות התוכנה הוא פשוט חתך כוח והחזיר אותי כמעט לסטוק, והאוטו... עכשיו אין את זה. עכשיו לא אמור להיות את זה, אני לא יודע, צריך עוד לבדוק. נסע לדני, בדק את זה, דני אמר שהכל בסדר. מקסימום יהיה את זה עוד פעם, נלך לבדוק איך אפשר לטפל בזה. מעבר לזה אין יותר מדי מה לספר על המכוניות האלה. אצלי הריפוד בפנים הוא בצבע חום. שימו לב שהמתחרות מגיעות במנועים הרבה יותר קטנים, שזה משהו מגניב שאלפה רומאו עשו. מנוע 2000 טורבו זה רק הרמת גימור הממש בחירה ב-BMW, שפה זה מגיע מהבסיס. כן. BMW מתחילים עם מנוע 1.5, 1.6 טורבו עם 130 ו-180 כוח סוס. פה המינימום זה 200 וגם יש 280, שזה אין בסדרה 3. כן, בסדרה 3 יש את ה-335 שבאות 300, אבל אין הרבה... אבל הן גם עולות הרבה יותר. זאת תמורה לכסף, זאת וזאת, זה תמורה לכסף. כזאת חדשה מהחברה עולה 315,000 שקל, שזה כמעט יותר זול מכל המתחרות שלה. מה זה כמעט? זה יותר זול מכל המתחרות ברמת גימור הבחירה, זה יותר זול. וכזאת חדשה מהחברה 260,000, 250, משהו כזה. שגם, חדש מהחברה זה עדיין יותר זול מהסדרה 3. כן. יש סדרות 3 זולות יותר, אבל אם אתה מתייחס על רמת גימור ששוות ערך לאותו דבר, אז... כן, יש גם גרסה יותר זולה של זאת, שמגיעה עם ריפודי בד, עם פנסי ערפל, בלי שיפטרים. גם ב-BMW יש את הרמות גימור האלה, שהרוב לא מסתכלים על זה, כי מחפשים את היוקרה. כן, ומגעיל, והרבה לא קונים את הרכבים האלה, וגם בעד 2 לא נמכרים. הרבה מתחת למחירון לא מצליחים למכור את הגרסה הבסיסית, כי פשוט אין לה את היופי של האלפה. בדיוק. רוב האנשים שקנו את האלפות ג'וליה, קנו במינימום את זאת, את המילים הספציאלי, ואלה שרצו את כל הלקשרי קנו אותה, ואלה שרצו את כל השיגעון קנו את הטילטן. הטילטן זה עולם. עולם אחר, במקום גג זכוכית יש לך גג מקרבון מלא. לא אמרנו שגם פה הגג הוא פנורמי לחלוטין, יש לך פה 2 חלונות בגג, גם מאחורה, גם ברמת גימור הבסיסית, גם ברמת גימור הבחירה. ברמת הראשונה אין גג. אין להם? רק ברמת גימור השנייה. שימו לב, 2 חלונות, הקדמי נפתח, האחורי פנורמי לחלוטין. אחד מהדברים ששינו בדגמים החדשים, הוסיפו במסך קודם כל תצוגה גדולה יותר, ואפל קארפליי עם תצוגות חדשות. בואו נכנס ליד. המסך פה הוא טיפה גדול יותר, עם אפל קארפליי. 6 נקודה משהו אינץ', פה זה 8.8. פה גם יש לוח שונים רחב יותר, שמציג יותר אינפורמציה. צריכה דלק ואת הסטייה מנתיב, ואתה יכול להיות פה הרבה אנימציות, ופה בפנים משהו שלא היה אצלי, יש לך פה, כמו ב-BMW, זה משהו שהוסיפו במתיחת פנים. דף ביצועים, כאילו performance technical gauges, אתה יכול להיות פה לחץ שמן, בוסט של הטורבו, מומנט, אני בטוח שאם אני אשחק עם זה גם, אני יכול לראות פה דברים אחרים, במקום מומנט לראות כוח סוס, במקום ב-NM אני יכול לראות את זה בקגם, אם אני אתחיל לשחק עם זה אני אמצא את זה בסוף. משהו שאין לפני המתיחת פנים. כן, פה יש לך את החימום במושבים שגם אין לי, ופה שינו קצת הקונסולה, אצלי האמברקס הוא פה, ואצל רועי הזיזו את זה לפה, זה שינויים מינוריים. כן, שינויים מינוריים, וגם הוסיפו טעינה אלחוטית עם אפל קארפליי ואנדרואיד אוטו. וזהו, אני חושב שסיכמנו בגדול, בואו נצא לכביש. יאללה. כמו שאמרנו, דניאל פה, הבעלים של האוטו, הזמין את הבורר מצבי נהיגה של הטילטן. מצב רייס בעצם מבטל את הבקרות. כן, יש לי את כל המצבים הרגילים שהיו לאוטו גם לפני זה. כל המצבים הרגילים זה ה-DNA, זה כאילו סוג של מורשת באלפא. A זה חיסכון בדלק, all efficient, משהו כזה. N זה normal, ו-D זה dynamic, זה המצב ספורט של האוטו, ועכשיו הוספתי רייס, אז כביכול יש לי את הרייס DNA, וזה מראה ש... שימו לב שהוא מחליף לרייס, האוטו אומר לו לשים במצב ידני, כדי לענות יותר מנהיגה. כן. שזה משהו מגניב ממש. כן, אין את זה, כאילו רואים שאלפא גם חושבים על הדברים הקטנים. בדיוק, הדברים הקטנים האלה שאין ב-BMW. בטילטן, אם היה לי את המסך הרחב יותר, כמו שיש לי אצל רועי, אז היה לי גם את התצוגה פה, וגם פה היה לי תצוגה של השיפט לייט, בדיוק כמו שיש בטילטן. מתי להעביר הילוכים, מתי להוריד הילוכים. כל מיני תצוגות כאלה, שזה ממש נחמד, בנוסף. טוב. עוד משהו שעכשיו אני ורועי קצת רוצים ליהנות מהמכוניות שלנו, אנחנו הולכים פה לכמה כבישים סגורים, קצת לזרוק עם הרכבים, לעשות קצת דריפטים, אפשר לומר, ליהנות. אז תשארו איתנו, יהיה כיף. ואחרי זה גם אני ורועי נעשה לחיצה, כי עכשיו אני עם תוכנה חדשה, ופעם קודמת שלחצנו הוא ניצח אותי. זה צריך להיות מעניין. זה עובד כמו קסם האקזוט הזה.